שלום לכולכם. יש לי את הכבוד לבוא לפניכם ולהביא לכם ולספר לכם על ההבטחות של אלוהים שהוא נתן לעם ישראל לכל שאר העולם. כשאני מתחיל עכשיו, אני רוצה לקרוא קטע קטן מהנביא חבקוק. אני אקרא מספר חבקוק, מפרק 2, פסוק 14. כי תמלא הארץ לדעת את כבוד יהובה, כמים יכסו על מים. מה זה הכבוד הזה שכתוב כאן בתנ"ך? הכבוד הזה הוא ישוע המשיח. הוא המשיח שאלוהים שלח לנו כדי שנוכל להיות המשועה שלנו, כדי שיוכל להציל את נפשנו, ושנוכל בסוף היום, שנלך לקבר, שנוכל ללכת לשמיים. ואני רוצה לספר לכם שהוא בא דרך, בגלל שאלוהים רוצה שכולנו, זה לא משנה מי אתה, או מאיפה אתה בא, מה שמך, כל הדברים האלה לא קובעים שום דבר. העיקר שאלוהים רוצה להציל את נפשנו. ואנחנו יודעים שכתוב בכתבי קודש שהוא בא, זה לא משנה מאיפה, הוא בא בהתאם למה שכתוב בתנ"ך. אני רוצה להגיד לכם שיש דרך להגיע לשמיים, לא ביכולתנו, לא במאבק שלנו כדי להגיע לשם, לא על ידי יכולתנו, אלא היכולת שלו וללכת דרך ישוע המשיח. הוא בא בסיבה אחת ורק להציל את נפשנו. כאן כתוב שיודעים עליו, הרבה אנשים ברחבי העולם יודעים עליו, אבל הבעיה היא שהרובם לא משרתים אותו. הם לא רוצים לדעת מיהו ומהו, למרות שיודעים את האמת. הם עושים את מה שהם רוצים לעשות, מתי שהם רוצים לעשות. הרבה עושים דברים רעים, הרבה עושים את מה שבא להם לעשות. אבל אנחנו יודעים שיש אף רק דרך אחד להגיע לשמיים, לצוות למצוות של אלוהים. ואנחנו יודעים במאמץ שלנו, ביכולת שלנו לא נוכל לעשות את זה, אלא דרך היכולת שישוע בא לתת לנו. אני רוצה גם להגיד לכם שכתוב שהאור בא לעולם, אבל הרבה אנשים סירבו את האור בגלל שהם גרים בחושך. והחושך הזה זה הדברים הרעים שהם עושים בחייהם. אבל אני רוצה להגיד לכם כולנו היום, מי ששומע את מה שאני אומר, שיש דרך להגיע לשמיים בלי לחשוב, אולי אני לא אגיע, אולי כן אגיע, אלא לדעת שדרך ישוע המשיח בלבד אני יכול להגיע לשם. וישנם גם ספר שהנביא דניאל מדבר עליו. אני רוצה עכשיו לספר לכם על מה שהוא כתב. אני אקרא עכשיו קטע קטן מהספר של דניאל. וכתוב כאן, אני אלך לספר של הנביא דניאל מפרק 12, מפסוק 1. ובעת ההוא יעמוד מיכל, השר הגדול העומד על בני עמך, והייתה עת צרה אשר לא נהיית להיות. גוי עד העת ההוא ובעת ההוא. ימלט עמך כל הנמצא כתוב בספר. ומה זה הספר הזה? הספר הזה נמצא במלכות השמיים, וכאשר מישהו מת זה לא משנה מי הוא ומהו ומאיפה הוא בא, אפילו שהוא יהודי או לא יהודי. הוא יבוא לפני אדון ישוע המשיח, והוא יגיד למלאכים שלנו שנמצאים יחד איתו בשמיים, להסתכל
אם השם של הבן אדם הזה הוא נמצא בספר. ויחפשו, ואם ימצאו את השם שלו שם, האדון ישוע יגיד, בוא, תיכנס למלכות שלי. ואם הוא לא נמצא שם, הוא יגרש את הבן אדם הזה. אני רוצה להגיד לכם שמי רוצה לשנות את חייו, מי רוצה לחיות כמו שאלוהים רוצה שאנחנו נחיה, אם יש שם מישהו, יש לך בעיות, יש לך צרות, זה לא משנה מה. אדון ישוע הוא הפתרון עליך ולכולנו. אז אני ממליץ לכם שתבקש ממנו לבוא ולהיות חלק מחייהם. איך אנחנו עושים את זה? אני אסביר לכם. ותבוא איתי, ואני רוצה שתתפללו אחריי את התפילה הבאה. אדון ישוע, בוא עכשיו ותיכנס לתוך לבי. בוא תנקה אותי מכל החטאים שלי, מכל השגיאות שלי, מכל הבעיות שלי. עם הדם שלך תנקה אותי. אני אבקש, עם רוחתך תיכנס לתוך לבי, תיתן לי את היכולת לחיות כמו שאתה רוצה שאני אחיה, לחיות בהתאם למצוותיו של אלוהים, וגם לחיות בהתאם להוראות שאתה נותן לנו, דרך כתבי הקודש, שאוכל לחיות. לא במאמץ שלי, לא ביכולת שלי, אלא ביכולתך. תיתן לי ותעזור לי לחיות כמו שתרצה שאני אחיה. אנחנו גם רוצים, אדון, אני מבקש, אם התפללתם את התפילה הזאת, תדעו דבר אחד, שאף אחד לא יכול לקחת את שמכם מהספר שכתוב בשמיים. ותלך עכשיו, אם התפללתם את התפילה הזאת, ותלך כמו שאלוהים רוצה שתחיה. ותמלא את מצוותיו ויכולתו, ותשמור על כל דבר שהוא יגיד לך לעשות. ותחזיק מעמד. אל תחזור לדרכים שלך, איפה שבאת. אלא תהיה על כביש הצר. ישוע עצמו אמר שאנחנו נמצאים על כביש צר ולא על כביש רחב. הרבה אנשים, וזה כתוב בכתבי הקודש, שרובם האנשים לא ייכנסו לשמיים בגלל שהם נמצאים על הרחוב הרחב. אני ממליץ שתלכו על רחוב הצר ותמלאו את מצוותיו ותחיו כמו שהוא רוצה שנחיה. ואני רוצה להגיד לכם גם, יש אף ורק אתה יכול להוציא את השם שלך מהספר שנמצא בשמיים, על ידי לעזוב את ישוע, על ידי להפסיק למלות את מצוותיו ולחיות לא כמו שאלוהים רוצה שנחיה. השם שלך כתוב שם בשמיים, אף אחד לא יכול למחוק את השם הזה, רק אתה. שאני ממליץ, תלכו ותמלאו את מצוותיו של אלוהים, הוא ישמור עליכם, ידאוג לכם, יפתור את הבעיות שלכם. תדעו, ישנם בעיות בחיים, אנחנו לא יכולים להתמלא מזה, אבל תזכרו שהוא האחד שיביא את הפתרונות לכל הבעיות שנמצאים. אני רוצה שתמיד תזכרו, יש אף ורק דרך אחד להגיע לשמיים, וזה דרך ישוע המשיח, ולמלות את מצוותיו והוראותיו. אני רק רוצה להגיד לכם בסיום, שלום שלום, תלכו בשלום, תמלאו את מצוותיו ולהתראות. אמן.